הנה הגיע הזמן ואנחנו צריכים להוציא את זה. זה כבר 6 שעות נמצא בתוך זה. ואני עכשיו אשטוף את זה בקיר. בואו נראה מה קורה. אז לראות לכם מה יצא? אני ממש מתרגשת. יש דברים שיכלתי מה שנקרא אולי פה לשפר והכל, אבל סך הכל יצא מדליק מגניב, ומעניין אם אתם יודעים מה אני הולכת לעשות עם זה עכשיו.